עומדים בשער הוא בלוג שהתפרסם בקביעות באתר תפוז, ובו ביקורת על מדורי הספורט בתקשורת. לפני כמה שבועות איים אתר וואן בתביעת דיבה נגד הבלוג, ובעקבות כך החליט הבלוגר יגרמייסטר להפסיק את תופעת הבלוג באתר הזה. מה שמעורר שאלות על מידת חופש הביטוי באינטרנט. שלום רב לגדי שמשון, מומחה לאינטרנט. שלום רב לדבורית שרגל, בעלת הבלוג ולווט אנדרגראונד, וגם עורכת תפוז לשעבר. ושלום רב לעודד קרמר. אתה הקמת בעצם עם רביב שכטר את הבלוג הזה עומדים בשער. נכון, אנחנו הקמנו אותו לפני שנה, וכתבנו וניהלנו אותו עד חודש אוגוסט שנה שעברה. אז העברנו אותו למישהו שאנחנו אז רק הכרנו אותו בכינוי יגרמייסטר. היום בעקבות התביעה... ולא ידעתם מי הוא פנה אליכם בכינוי הזה יגרמייסטר, והעברתם אליו. המדור הזה, רק למי שלא הכיר אותו, הכיל ביקורת מאוד מאוד חריפה על כל מדורי הספורט בתקשורת, גם אתרים וגם מדורי הספורט בעיתונים. נכון. והביקורת החריפה ביותר נמתחה על האתר וואן. א', אני חולק על הטענה הזאת. וואן לא היה בשום שלב מטרה או מושא לביקורת יותר גרוע מאחרים. כמו כל האתרים האחרים וכלי התקשורת האחרים, אנחנו כתבנו בסגנון שלנו, בשפה שלנו, ביקורת מאוד מאוד עניינית, אם כי לפעמים בהתאם לכללי הפלטפורמה והז'אנר. כן, לפעמים היא הייתה בוטה, אני בהחלט מודה בזה. נכון, והביקורת הזאת כללה, בוודאי את כעורכת, עקבת אחרי המדור הזה, אחרי הבלוג הזה. והוא כלל ביטויים מאוד מאוד חריפים. אופירה כונתה אופירה, אתון, המיץ של הזבל, עמית שנראה בתחתית שקית הזבל, וגם אתר הריחולים והמסיבות. נכון. כל אלה עוררו את בעלי הבלוג לתבוע דיבה, לאיים בתביעת דיבה. את בעלי אתר וואן. הם פנו לתפוז וביקשו מתפוז כאתר המארח את הבלוג להסיר את הביטויים הפוגעניים. ואת הסכמת לזה? תראה, מה זה אני הסכמתי? אני לא ישות עצמאית ויחידה שנמצאת באתר. יש יועצת משפטית. היועצת המשפטית התייעצה עם עוד יועצים משפטיים. ומצאתם שחלק מהטענות צודקות? שחלק מהטענות שלהם, תבין, זה תהליך שהוא בכלל לא קשור למשפט, אלא לבקשה של אנשים שחשים נפגעים. מצאנו שחלק מהטענות שלהם יכולות להיראות כסבירות, וביקשנו מיגרמייסטר... איזו טענה נראית לך סבירה? ביטויים מסוימים שעלולים להיחשב כפוגעניים. למשל, אתר הריחולים והמסיבות. דעתי האישית, כדבורית, היא שלביטוי אתר הריחולים והמסיבות הוא לא פוגעני, אין בו שום דבר רע, אבל ההסבר שקיבלנו מהיועצים המשפטיים, שהכמות פה עושה את ההבדל. ואם אתר שמחשיב את עצמו כאתר ספורט, אתר וואן, מכונה מאות פעמים אתר הריחולים והמסיבות, יש כאן סיבה לפגיעה. אתה מסוגל להבין באמת את הרגישות הזאת של יועצים משפטיים? אף אחד לא אוהב להיפגע. הבעיה המשפטית פה היא בעיה אחרת. האתר אינו אחראי על תכניו. אחראי על תכניו, אבל אם נפגעת מתוכן ופנית אלינו, אנחנו חייבים להסיר את התוכן. מה שאומר שהבלוגר חשוף לגורלו, האתר לא מעניק לו הגנה. האתר לא יכול להעניק לבלוגר הגנה, אבל מה שאומר שהאתר חייב להסיר את התוכן, ולא להגיד, יש לכם עניין, אתם, שלום, חבר'ה, קודם כל תגידו לנו וואן אם יש מסיבה הערב, כי באמת, בינינו, אני לא קורא הרבה את האתר, אבל כל פעם שאני נכנס יש שם מסיבה ורכילות אינסוף. כדאי לפני שזורקים אבן לראות שאתה לא חי בבית זכוכית. חוץ מזה, גם אם טעה הבלוגר בהגדרה הזאת, זכותו לחשוב ככה שזה אתר שמתרכז ברכילות ובמסיבות ולא בספורט. הבעיה היא אחרת, הבעיה היא מה האחריות של תפוז. נכון להיום, תפוז חייבת, או כל אתר, נאנה, וויינט, וואלה, חייב לקבל אחריות על התכנים שמתפרסמים באמצעים הטכנולוגיים שלו ברגע שמסבים את תשומת ליבו לעניין. זו בעיה מאוד מאוד אקוטית, כי בעיה שפוגעת בחופש הביטוי בישראל, משום שתפוז לא אמור להיות צד בעניין. תפוז נותן פלטפורמה. כמו רשת הטלפונים, בזק חיברה לטלפון, אחר כך בטלפון נעשו אז בואו נעזוב את העניין הזה של האחריות, נפגש לגופו של העניין. השאלה, באמת, מי שכתב שם יגרמייסטר, אפילו לכם הוא לא ימקר כשהעברתם לה, הוא איש אנונימי, הוא נטול שם. השאלה,
אם זה בסדר. זאת אומרת, האיש לא מתייצב, אנחנו לא יודעים מה עם האינטרסים שלו, מה המניעים שלו, מה עם הקשרים, מה עם החשבונות. מי כתב את הביקורת של הארץ הבוקר, את ביקורת הטלוויזיה, אתה יודע? לא. סביר להניח שלא. אבל אתה יודע... לא, ביקורת הטלוויזיה אני כן יודע, נגיד את מאמר המערכת אינני יודע. והאמת היא, זה אותו דבר בדיוק. זה באמת אותו הדבר. התקשורת הישנה חייבת להבין שבאינטרנט יש כללים חדשים, והחוקים הרגילים של התקשורת והאתיקה הבסיסית של התקשורת משתנה באינטרנט. וזה לא קשור רק לאנונימיות. למשל, אני אתן את הדוגמה הכי בסיסית, זכות התגובה. אני הייתי עיתונאי לא מעט שנים. אני יודע שאי אפשר לפרסם כתבה בלי לבקש מהבן אדם שכתבת עליו את זכות התגובה. בעיניי, בבלוג, זה לא רלוונטי בכלל. זכות התגובה היא אינהרנטית לבלוג. אתה רוצה, תיכנס, תכתוב תגובה, תגיב, מה אתה רוצה ממני? אין פה עניין בכלל. הרבה דברים שאנחנו רגילים מהתקשורת הישנה לא קיימים בתקשורת החדשה. אותו דבר לגבי האנונימיות. בתקשורת הישנה, אתה חי על הפלטפורמה שאתה כותב בה. אם אתה כותב ממעריב, זה לא משנה מה השם שלך, אתה מקבל את הכוח של מעריב. באינטרנט זה לא קיים, כל אחד הוא פרסונה, ואז הכל הופך להיות לפרסונלי. בשביל מה חשוב לך לדעת מי זה יגרמייסטר? רק מסיבה אחת. כדי שתוכל לקרוא את הביקורת שלו, ולנפנף אותה להגיד, כן, הוא עבד במעריב, הוא לא יודע כלום. זאת הסיבה היחידה שאנשים נלחמים באנונימיות. כי בתכלס, הרבה פחות נעים לשמוע ביקורת אנונימית, שאתה לא יכול לנפנף אותה בתירוצים אישיים, ואתה צריך לשבת ולראות אולי הבן אדם צודק. מי שכתב את זה, זה בסופו של דבר התברר, זה שלמה מן, אפילו לא ידעת את זה, אני מבין, כשהיית עורכת תפוז. אבל אז התברר שהוא גם כותב באתר הספורט, במדור הספורט של מעריב, ובעקבות החשיפה של שמו, הוא גם פוטר. את מסוגלת להבין לרוחו של העיתון של עורכיו שפיטרו אותו? אני דווקא ניסיתי להתחקות אחרי הסיבות שהובילו את מעריב לפיטורים. ניסיתי ממש לבואר את זה לעומק, ואף כתבתי על כך. אני לא ממש מבינה, אבל מתוך מה שהצלחתי להבין מהתחקיר שעשיתי, מה שלא מצא חן בעיני העורכים במעריב ועורך מדור הספורט, זה שהוא כתב על החברים, על הקולגות שלו. זאת התגובה שקיבלנו ממעריב כשפנינו למדוע פיטרו אותו, הם אמרו בדיוק בגלל העניין של שימוש במידע פנימי. במידע פנימי, כן. זאת הסיבה שהביאה את מעריב. אז השאלה אם יש בזה היגיון או לא. אני קראתי את הדברים ששלמה כתב במהלך התקופה שלו, אני לא ממש יכול להבין על מה הם מדברים על מידע פנימי. 99% מהדברים ששלמה כתב היו מתוך דברים שהיו בתוך העיתונים. זה באמת בעיניי תירוץ. העובדה שמעריב, בכלל העובדה בעיניי שכלי תקשורת שחי על ביקורת לא מסוגל להבין שגם הוא צריך להיות מבוקר, כי ביקורת משפרת. אבל זה לא חדש בעיתונות. עוד שאלה אחת, וזאת העובדה שנחשף שמו של שלמה מן, שכתב תחת הכינוי הזה יגרמייסטר, אבל לא הוא חשף. מי שחשפו את זה זה התובעים, בעלי האתר או עורכי הדין. אין לנו מושג איך זה נעשה. זאת התעלומה הכי גדולה בפרשה. השאלה אם זה גם מדאיג. זה מאוד מדאיג. למה? לא. אין למוכן דבר. סוף הוא מבין מה. קשה לי לחשוב על... קרמר רשמתי את זה, וחכה הצייה בדרך. קשה לי לחשוב על דרך שאינה מערבת לא רק הליכה על שפת החוק, אלא מעבר עליו, ופגיעה אנושה בפרטיותו של שלמה מן, לצורך חשיפת שמו. אבל כדי להגיע ממש לשם, נאלצים להשתמש כאן במידע פנים כלשהו, מהמקומות שדרכם הוא התחבר, והמידע הזה אמור להיות חסוי. ליבי עם שלמה מן שפוטר מעבודתו, הבעיה הגדולה יותר מעבר לזה, חדירה חמורה לפרטיות. אני מאוד מקווה שבית המשפט יחליט להתייחס לעניין, ואני מאוד מקווה שאם באמת נעשתה עבירה של פגיעה בפרטיות, אז העונש עליה צריך להיות גדול הרבה יותר מאשר בלוג שבו כתבו על מישהו כך או אחרת. דבורית, מילה אחת לבסוף. האם זה מסמן קו גבול חדש בכל מה שקשור לחופש הביטוי באינטרנט? אני מאוד מקווה שלא. אני חסידה גדולה של חופש הביטוי. זה ביטוי שכבר אין לו למעשה תוקף, הוא ממוסמס ואנשים משתמשים בו בלי שום הצדקה או בלי שום סיבה. אני מאוד מקווה שזה מקרה ייחודי, ושאם יהיה משפט באמת, אז שבאמצעות המשפט אפשר יהיה לגמרי לשמור ולהבטיח את חופש הביטוי של כל בלוגר באינטרנט. גדי שמשון, דבורית שרגל, עודד קרמר, תודה רבה.